אז איך עושים את זה? איך הופכים ממפכ"ל משטרה שהתקשורת הגדירה ככישלון אחד גדול למפכ"ל שזוכה לפרחים ושער מפנק בעיתון של המדינה? רשימת פגישותיו של המפכ"ל רוני אלשיך עם עיתונאים ואנשי תקשורת שהתפרסמה ביממה האחרונה היא לא פחות ממדהימה. מיד הצצה אליה, אבל קודם לימים ההם, אתם זוכרים שהתקשורת החמיצה פנים לאיש הצללים מהשבק שהפך למפכ"ל המשטרה? הנה בחירה אקראית שעשינו, מאי 2016, חצי שנה אחרי שאלשיך נכנס לתפקידו, בית ספר לשוטר מתחיל, מקדם קצינים שהורשעו בהטרדות ונענה במרד בכירים, מחליט שתלונות אנונימיות של שוטרות לא ייבדקו וחוטף מהיועץ המשפטי, מציב את הטיפול ברעש בראש סדר העדיפויות ומכניס למשטרה שיטות עבודה של שבק. חצי שנה לכהונת המפכ"ל רוני אלשיך, כישלון אחד גדול או אסטרטגיה מזהירה. אז עד כמה מזהירה האסטרטגיה שנבנית באותה עת, אפשר ללמוד מהשינוי שעשה אלשיך בין ההגדרה הזאת ככישלון ואין סוף כתבות רצופות ביקורת עליו, ועד לשער הזה, בחודש שעבר בעיתון של המדינה, השערות לא ישפיעו, הצבתי חומה, אני לא סופר שום דבר, כך אלשיך כאשר הוא מקבל פרחים מנציג ועד השוטרים הגמלאים. אז למי באמת מגיעים הפרחים? כנראה למי שדאג שהדבר הבא יקרה. הנה רשימת פגישותיו של מפכ"ל המשטרה עם כתבים מאז אותו חודש מאי 2016 ועד לפני חודש וחצי. 45 פגישות, ומי לא שם? איילה חסון, דן מרגלית, אילנה דיין, נוסבאום, דרוקר, בן כספית ושוב דרוקר, בירושלים, בתל אביב, במערכות התקשורת, כתבי משטרה, כתבים פוליטיים, פרשנים. המפכ"ל נפגש עם כולם. אבל רעיונות שלו כמעט ולא תמצאו. קוראים לזה שיחות רקע. במסמך הזה שהוצא בעקבות בקשת חופש מידע שהגיש עורך הדין מיכאל דבורין, יש גם את הרשימה הזאת, רשימת פגישותיו של אלשיך עם יועצי חברת גולפינגר תקשורת, ובראשם יושב ראש החברה, היועץ האסטרטגי ליאור חורב. אי אפשר שלא לראות את המסמך הזה כחלק מניתוח כולל של התנהלות המשטרה בחקירות ראש הממשלה. מי שבחן את התאריכים מצא התאמה לפרסומים, הדלפות, אז הכל מקרי? אולי. אבל כשהפגישות מתקיימות והמידע זורם, התקשורת כבר לא כל כך תוקפת את המפכ"ל. אז מה הפלא שהימים ההם נראים כמו היסטוריה רחוקה? אם המפכ"ל שולח חוקרים לחקור קציני משטרה ושוטרים על הקשרים שלהם עם עיתונאים, okay. וצריכים לתת הסברים, ואם המפכ"ל רואה בנו כאויבים... אויבי עם? אויבי עם, חד וחלק הוא רואה בנו. אני רוצה לשמוע את מירב, זו הגישה? אני לא, ממש לא מסכימה אבל עם... אבל זה לא רק הוא, את שומעת עוד כתבים, כולם באותה דעה. אני שומעת את זה, אבל אנחנו צריכים להבדיל. מה זה באותה דעה? אנחנו שומעים את השוטרים. שאומרים לנו, אסור לנו להיות איתכם בכלל במגע. כמה פגישות רקע הרמטכ"ל עושה עם עיתונאים? עושה, במשורה, כשצריך. המפכ"ל עושה? למה המפכ"ל עושה? במשורה, כשצריך. אני יכול להגיד לך שבשנה האחרונה לא קיבלתי פגישת רקע אחת. אחת. אני נמצא חמישה חודשים. עם אף אחד, סליחה, עם אף אחד. קצינה משטרת ישראל. שנייה, לתת למרב להשיב. אני קודם כל, אני אומרת לאבי את מה שאני אומרת לעיתונאים אחרים. אני לא מכירה שום בקשה של אבי לשיחת רקע עם קצינים בכירים במשטרה שנהנתה בשלילה. אני לא מכירה כזה דבר, אני מזמינה אותך לבקש שיחות רקע. אפילו איתך לא נפגשתי לשיחת רקע. אני בשידור. אפילו איתך לא נפגשתי לשיחת רקע. דוברת המשטרה. אויבי העם, תזכורת מהימים ההם ועד לזמן הזה ברוח החנוכה. קצינת חופש המידע של המשטרה כותבת שמפכ"ל המשטרה אינו עומד בקשר ישיר עם עיתונאים, לא ביוזמתו ולא במענה לשיחות עם עיתונאים, הכל בתיאום הדוברות. המפכ"ל, מסבירים במשטרה, נפגש עם כל עיתונאי או מערכת תקשורת הקשורים לכיסוי פעילות המשטרה בכפוף ללוח הזמנים. רוצים סיכום של הכל? הנה איתמר פליישמן ידידנו עשה את זה עבורנו בתמונה הזו שהוא פרסם בטוויטר. המפכ"ל אלשיך מבטל פגישה עם דנון, השגריר שטרם נחקר, מתפנק אצל חשוד בשוחד בעמוד הראשי ומתארח אצל אותו חשוד, מפגש עם מערכת ידיעות אחרונות ומשוחח עם עובדיו. אבל יכול להיות שכל המסקנות שהגענו אליהן מהרשימה הזו הן רק בראש שלנו. אולי, הנה לפני כמה ימים המפכ"ל אומר, לכל מי שבוחר לנגח אותנו על הדלפות לכאורה, נסביר בקור רוח שאין עוד שום ארגון בקרב גורמי אכיפה ובכלל, שנקט ולו 5% מהצעדים שנקטנו כדי להגיע לאן שהגענו. סוף ציטוט. זאת הרשימה, אלה הפרטים, אלה הדברים. לפעם הבאה שנרצה להבין באמת כיצד הגענו, לאן שהגענו.